טוב, אז אנחנו פותחים את פרק תשיעי של מסכת גיטין, מסורת שהנהיג ברון ליכטינשטיין בישיבה, שכשלומדים מסכת גיטין מתחילים עם פרק תשיעי, מכיוון שבמידה מרובה הפרק הזה, פרק תשיעי, הוא באמת עוסק ביסודות ועיקרים מאוד מאוד חשובים גם במסכת גיטין וגם בסוף, בכל סדר נשים, וכבר היום הסוגיה שניגע בה היא באמת סוגיה מאוד מאוד מרכזית בסדר נשים ובמסכת גיטין. אבל נתחיל מהמשנה שלנו והגמרא שעליה. אז המשנה בדף ב' עמוד א', מדברת על אדם שמגרש את אשתו, אבל לא לגמרי. המגרש את אשתו ואמר לה, הרי את מותרת לכל אדם, אלא לפלוני. הגמרא שואלת מה בדיוק האלה הזה אומר, האם אלה הכוונה שיש פה תנאי, הרי את מותרת לכל אדם על מנת שלא תתחתני עם פלוני, זאת אומרת שחלק מהגירושים זה, יש בהם תנאי שאם תתחתני עם אדם פלוני הגירושים יתבטלו, או שמדובר, או שהפירוש של המילה אלא זה חוץ. הגט הזה יתיר את האישה לכל אדם, חוץ מאדם מסוים. בסופו של דבר הגמרא מבינה, מגיעה למסקנה שזו ההבנה של המשנה, הפירוש של המילה אלא במשנה הוא חוץ, ובעצם המשנה מדברת על המקרה שאדם מגרש את אשתו חוץ מפלוני. בדרך כלל בגירושין האישה אמורה להיות מותרת לכל האדם, היא יכולה ללכת ולהתחתן לאחר מכן עם מי שהיא רוצה, אבל בגירושין האלה האדם צמצם את ההיקף של ההיתר של הגט, ואמר שהוא מתיר לכל העולם, חוץ מאדם מסוים. אז האם הגירושין האלה נחשבים גירושין או לא? אז זו מחלוקת. רבי אליעזר מתיר, הוא מתיר את האישה לכל העולם חוץ מאותו אדם, בעצם הוא אומר שהגירושין נחשבים גירושין, הגט כשר, וחכמים אוסרים, חכמים אומרים שהגט הזה גט פסול, כיצד יעשה, איך אדם יכול לתקן את הגט הזה, יתלנו ממנה ויחזור ויתננו לה, ויאמר לה, הרי את מותרת לכל אדם. אז זה המחלוקת העיקרית במשנה, שעליה מדברת הגמרא בדף שלנו, בדף פ"ב, והגמרא ככה מנסה להבין את הטעמים, אחרי שהגמרא דנה בשאלה עם, בפירוש של המילה אלה, אם מדובר כאן על חוץ או על מנת, ומגיעה למסקנה שמדובר כאן על חוץ, מנסה הגמרא להבין מה הטעם של רבי אליעזר ומה הטעם של חכמים. אני קורא בדף פ"ב עמוד ב', ומתניתין דאוקימנה בחוץ, המשנה שלנו שמדברת באמת על מקרה שאדם, הלשון הלמדנית של הגמרא, שהאדם שייר בגט, זאת אומרת הוא השאיר חלק מסוים שהגט לא עובד עליו, בדרך כלל גט אמור לעבוד על כל העולם, להתיר את האישה לכל העולם, אבל פה הגט עבד רק על חלק מהעולם, ועל אדם אחד הגט לא עבד, אז זה נקרא שיור בגט, האדם שייר חלק מהיתר של הגט, אז מה הטעם, מה איתמה דרבי אליעזר? ופה יש מחלוקת, אמר רבי ינאי, משום זקן אחד אמר קרא, אמר רבי ינאי משום זקן אחד, יש פסוק, מה הפסוק? ויצאה מביתו והלכה והייתה לאיש אחר. הפסוק הזה בדברים כ"ד, פרשת כי תצא, הוא בעצם הפסוק שממנו אנחנו לומדים בדיני גירושים, כי ייקח איש אישה, ואז היא לא מוצאת חן בעיניו, אז וכה טבלה ספר כרידות, ויצאה מביתו והלכה והייתה לאיש אחר. ואומר רבי אליעזר, שהפסוק הזה, ויצאה מביתו והלכה והייתה לאיש אחר, לומדים ממנו אפילו לא התירה אלא לאיש אחד, הרי זו מגורשת. כתוב, והלכה והייתה לאיש אחר, מספיק שהגט מאפשר לאישה ללכת להתחתן עם אדם אחד, כבר הגט נחשב גט, והאישה מגורשת לחלוטין, כי אחר כך כתוב בפסוק, לאיש אחר. ורבנן, אי איש לכל איש ואיש. חכמים מפרשים את המילה איש, לא איש אחד מסוים, פלויני אלמויני, אלא איש הכוונה כל האנשים שיכולה לבחור איזה איש שהיא רוצה. אז יש פה בעצם מחלוקת, האם מספיק שהגט יתיר את האישה לאדם אחד או לחלק מבני האדם, או שצריך שהגט יתיר אותה לכל בני האדם. שזו המחלוקת של רבי אליעזר וחכמים. אז זה המקור של רבי אליעזר לפי רבי ינאי. רבי יוחנן אומר, הוא מביא טעם אחר, טעם עד רבי אליעזר מאחה. הוא גם כן מביא פסוק, אבל פסוק אחר, ואישה גרושה מאישה לא ייקחו. זה פסוק שמופיע כחלק בדיני הכהנים בתחילת פרשת אמור, שאסור לכהן לשאת גרושה. אז מה ההגדרה של גרושה שם? אישה גרושה מאישה. זאת אומרת שהיא כבר לא נמצאת עם בעלה. אפילו לא נתגרשה אלא מאישה, נפסלה מן הכהונה. פשט הגמרא מספיק שהאישה
תתגרש מבעלה, מהכהן, או סליחה, מכל בעל שהוא, ובזה היא מוגדרת כגרושה והיא כבר אסורה לכהונה. אז יוצא שלפי רבי יוחנן, זה הטעם של רבי אליעזר. מספיק שהאישה תתגרש מבעלה. בעצם יש כאן מחלוקת מה הטעם של רבי אליעזר, בין רבי ינאי לרבי יוחנן, אבל זה לא רק מחלוקת בטעם, אלא זה מחלוקת שיש לה גם השלכה למעשה. לפי רבי ינאי, שמקורו של רבי אליעזר מהפסוק ויצא מביתו והלכה והייתה לאיש אחר, הגט חייב להתיר את האישה לפחות לאיש אחד. כי זה מה שכתוב, והייתה לאיש אחר. בעצם המשמעות של גט, המשמעות של אישה של הגירושים, זה שהאישה מותרת לאנשים אחרים. אבל לפי רבי יוחנן, שלומד את טעמו של רבי אליעזר מהפסוק ואישה גרושה מאישה לא ייקחו, גם אם האדם גירש את אשתו ואסר לה את כל העולם, זאת אומרת, הוא אמר לה, הרי את מגורשת אלא לכל העולם, עדיין היא תהיה מגורשת, כי בעצם המהות של הגירושים זה שהאדם ינתק את הקשר שבינו לבין אשתו. או אני אומר את זה בצורה קצת אחרת, ואז אני אתן זמן לשאלות אם יש. יש בעצם, אפשר לדבר על כאשר אדם מגרש את האישה, יש לגירושין שתי השלכות. השלכה אחת זה שהאישה היא מעכשיו מותרת לכל העולם, לפני כן הייתה אסורה באיסור השתיש ועכשיו היא מותרת. והשלכה השנייה זה שכל הייחודיות שהייתה בין הבעל לבין האישה, כל הקשר המיוחד שנוצר ביניהם, התפרק. והשאלה איזה משני הדברים האלה הוא הנקודה העיקרית. לפי חכמים ברור שצריך את שני הדברים, גם שהאישה והבעל ינתקו את הקשר המיוחד שביניהם, וגם שאישה תהיה מותרת לכל העולם. לפי רבי אליעזר, אז פה תלוי איזה טעם אנחנו בוחרים. אם אנחנו הולכים עם טעמו של רבי ינאי, המשמעות הגירושים זה שאישה מותרת לעולם, ולא חייבת להיות מותרת לכל העולם, מספיק שמותרת לאדם אחד, ונעמיק בזה קצת יותר בהמשך. לפי רבי יוחנן, בכלל לא צריך שתהיה מותרת לאנשים. המהות של הגירושים זה ניתוק הקשר בין האישה לבין בעלה, ברגע שניתקו את הקשר הזה, האישה נחשבת כבר מגורשת, והיא תהיה אסורה לכהונה, גם אם היא עדיין אסורה לכל העולם כולו. כשבעצם מה שאנחנו רואים כאן, וזה עולה גם בהמשך הגמרא, אולי עוד מעט נגיע לזה, שאפשר לדבר על הקשר של הנישואים בין איש לאישה, מבחינה הלכתית תורנית, בשני מובנים. מובן אחד זה מובן האיחוד, הקשר החיובי שנוצר בין האיש לבין האישה. מובן שני זה היחס האיסורי בין האישה לבין שאר העולם. הדברים מובאים בצורה יפה מאוד במסכת קידושין. רגע, בשביל להבהיר את הדברים אנחנו נעבור לתוספות במסכת קידושין, בדף, לא, אם זה בדיוק נפתח, בדף בית עמוד בית. הגמרא בקידושין שואלת שאלה. פרק ראשון של קידושין מתחיל במילים, האישה נקנית בשלוש דרכים. אז מדובר שם על האישה ומדובר שם על קניין. הפרק השני של מסכת קידושין מתחיל במילים, האיש מקדש בו ובשלוחו. מדובר על אותה פעולה על קידושין, פעם אחת קוראים לה קניין, פעם שנייה קוראים לה קידושין. שואלת על זה הגמרא, למה, ממה נובע ההבדל הזה? ונתנה תם האיש קונה. למה בפרק שני לא כתוב האיש קונה, כמו שבפרק ראשון כתוב האישה נקנית? אומרת הגמרא, ועיקר אתה נלישנה דאורייתא. בתורה כתוב, הקידושים כתובים בלשון לקיחה, כי ייקח איש אישה, לקיחה, אומרת הגמרא בקידושין זה קניין, אז בהתחלה המשנה מתחילה עם הלשון שמופיעה בתורה, ולבסוף בפרק שני תנא לישנא דרבנן. בפרק השני כבר אומרים להשתמש בלשון חכמים, שזה קידושין. ומה היא לישנא דרבנן? מה הפירוש של המילה הזאת מקודשת? מאיפה חכמים הכניסו את עניין הקדושה לנושא של קידושין? בתורה מופיע רק הפועל קיחה. אומרת הגמרא דאסר לה אקולי עלמא כהקדש. זאת אומרת, המנגנון של קידושין הוא דומה למנגנון של הקדש.
בהקדש אדם מייחד דבר לבית המקדש, ואז הדבר הזה אסור על כל העולם, מי שמשתמש בו הוא עובר על איסור מעילה. ואותו דבר קורה בקידושין, האיש מייחד אישה מסוימת בשבילו, והיא נאסרת לכל העולם. כשתוספות מתייחס ללשון הזאת, דאסר לה כולי עלמא כהקדש, התוספות מסביר את זה בשתי דרכים. בהתחלה אומרים התוספות, והרי את מקודשת לי, כלומר להיות לי, מקודשת לעולם בשבילי. כמו הרי הן מקודשים לשמיים, להיות לשמיים. אז בלשון הזאת, התוספות מתייחס יותר לאיסור, מקודשת לעולם בשבילי. זאת אומרת, האדם אוסר את האישה על כל העולם, המטרה זה שהיא תהיה מיוחדת לו, אבל זה נעשה על ידי האיסור שלה לכל העולם. ואז אומרים תוספות, ופשטה דמילתא, מקודשת לי, מיוחדת ומזומנת לי. הפשטה דמילתא של תוספות כבר לא מתייחס לאיסור לעולם, אלא לייחוד של האישה לבעלה. אם ניקח את הדוגמה של הקדש, בהקדש אפשר לראות גם כן את שני הפנים האלה. הקדש הוא גם אסור לכל העולם, אבל הוא גם מיוחד לבית המקדש. אז כשאדם מקדיש משהו, מה הוא עושה? הוא מייחד משהו לבית המקדש, ועל ידי זה נאסר לכל העולם, או שהוא עושה משהו לכל העולם, ועל ידי זה זה נהיה מיוחד לבית המקדש. שני הפנים האלה של האיסור והייחוד, הם מופיעים גם לגבי הקדש, וגם בנושא של קידושין. ולכן אומרת הגמרא במסכת קידושין, ששייך להשתמש בלשון של קידושין, זה הלישנא דרבנן, גם שלקוחה מהעולם של הקדש, גם לפעולה של קידושין, של הקשר בין האיש לבין האישה. אז עד כאן ראינו את הגמרא, את המחלוקת בין חכמים לרבי אליעזר, ואת שני הטעמים של רבי אליעזר, ונגענו בנקודה הזאת שיש שני פנים לקשר שבין האיש לבין האישה, לנישואים, גם הייחוד לבעל וגם האיסור לעולם. מה שאני אבקש לעשות בשלב הבא, זה לבחון באמת קודם כל להראות שהפנים האלה באים לידי ביטוי בעוד מקומות, ולנסות לדייק יותר את ההבדל בין שני המושגים האלה, ולהבין כל צד למה הוא העיקרי והמשמעותי יותר. אבל אם יש שאלות, אז זה זמן מצוין לשאול. הרב, כן. יש גמרא אחרת בקידושי, שהגמרא שואלת, אם הוא לא אמר את המילה המקודשת, הוא אמר, הרי את מיוחדת, את נגדתי, את צורתי, כל מיני זה, אז כתוב מקודשת מספק. ופה לפי ההבנה של תוספות, זה צריך להיות כאילו זה אותו דבר, זה כאילו אין הבדל בין מקודשת למיוחדת. אנחנו נדבר בהמשך, אם נספיק להגיע, נדבר על הלשונות השונים של הקידושין, ונראה הבנה מאוד מעניינת שמציע רב משה פיינשטיין, שיכול להיות שבאמת משנה באיזה לשון האדם מקדש את האישה, זה משפיע ממש הלכתית על הדינים של הקידושין, על איזה סוג של קידושים חלים כאן. אני מקווה שנספיק להגיע לזה בהמשך. זה הערה טובה על הלשונות של הקידושים. טוב, אז בשביל להדגיש את שני הצדדים האלה, נביא מחלוקת מעניינת מאוד, בין האבני מילואים לבין הפני יהושע. האבני מילואים זה בעצם בעל קצות החושן, רבי יהודה אריה לייב. הספר שלו על אבן העזר נקרא אבני מילואים. גם כן קשור לחושן, איכשהו, קצות החושן על חושן משפט זה יותר מפורסם, אבל האבני מילואים על אבן העזר גם כן קיים. אז שם בסימן ממדלת, סעיף קטן דלת, מדבר הקצות על מקרה מעניין. יש לנו בתורה מושג שנקרא שפחה חרופה, שמחלוקת מאוד גדולה. מה זה? לענייננו מסביר הקצות שהמעמד שלה זה כמו אשת איש. והבית שמואל כותב, ואם קידש אחר קודם שחרור, השפחה הזאת שהיא מיועדת לאדם מסוים, כשמשחררים אותה היא הופכת להיות אשתו לגמרי, אבל מה קורה אם מישהו מקדש אותה לפני השחרור? אז הבית שמואל כותב, אין תופסים קידושי שני. דעל כורכך לא מבעל בשס, אלא אם בעליה אחר שחרור. אבל קודם שחרור, לצד בת חורין תופסים לראשון, ותו אין תופסים קידושי שני. אז הבית שמואל אומר,
שאי אפשר לקדש את השפחה הזאת לפני שהיא משתחררת, הקצות חולק על זה. לעניות דעתי נגיד בזה תופסים קידושי שני. עכשיו למה הקצות חולק על זה? אנחנו לא נקרא כאן את כל הדברים, מהלך עצמו מעט מסובך, אבל נקרא את הנקודה המרכזית. מה המקור לזה שאשת איש אסורה, שקידושים לא תופסים באשת איש, שאי אפשר לקדש אותה? זאת אומרת כאן הקצות, אמר קרא, כל אשר יעשה מתאהבות האלה ונכרתו, הוגשו כל העריות כולן לאחות אישה. מה אחות אישה לא תפסי בקידושין? אף כל העריות לא תפסי בו קידושין. זה גמרא ביבמות, אם אני לא טועה, שהיא בעצם לומדת שקידושים לא תופסים באשת איש, ובעצם בכל העריות, מאחות אישה. וכיוון דאשת איש גופה לא נפקא לן אלא מהיקשה. אז כל ההבנה שלנו לגבי אשת איש, שקידושים לא תופסים בה, זה רק מהיקש. ושם לא נפקא אלא חייבי כריתות, דכתיב ונכרתו, הלשון של הפסוק, כל אשר יעשה מתאהבות האלה ונכרתו. זאת אומרת, רק איסור שיש בו קרת, איסור ערווה שיש בו קרת, הקידושים לא תופסים בו, כמו אשת איש. אז ממילא, שפחה חרופה, שאין בה לא עונש של מיטה ולא עונש של קרת, מנהל זה לא תפסי בקידושים. ואם כן, נראה, בוודאי תפסי בקידושים. אומר הקצות, ואני אקצר את זה ואתמצת את זה למשפט אחד, בשפחה חרופה, למרות שהיא אשת איש, היא נשואה לאדם מסוים, עדיין יכול להיות שקידושים יתפסו בה. למה? כי העונש למי שבא עליה זה לא עונש של קריטות. זאת אומרת, יש כאן מצב מאוד ייחודי, שיש כאן קידושים, יש כאן בעצם מקרה שיש כאן אשת איש, אבל האשת איש הזאת חייבים עליה רק אשם, ואין עליה לא מיטה ולא קרית. אז אומרים התוס, אומר הקצות, אז קידושים יתפסו בה. ומי שחולק עליו זה הפני יהושע. הפני יהושע טוען טענה שאין לה מקור, אבל מסברה היא מאוד מאוד ברורה. והוא אומר ככה, דעה דקיימלן באלמה קידושים תופסים בחייבי לאווים. באופן כללי הוא מסכים עם הקצות. אם יש אישה שמי שבא עליה עובר רק על איסור לאו, אז הוא יכול לקדש אותה רק בחייבי קריטות, רק באישה שהביעה עליה העונש שלה יהיה קרת, קידושים לא תופסים. אבל אם העונש הוא לאו, קידושים תופסים. אבל כל זה נכון, אומר הפני יהושע, רק בחייבי לאווים דאלם. אבל על ידי קידושין, אם יש לנו מקרה שחיוב עליו נובע מזה שאישה מקודשת למישהו אחד, בלאו הכי לא משכחת קידושין אחר קידושין. אומר הפני יהושע, לא הגיוני שיהיה כזה דבר שאדם אחד קידש אישה, ואז גם אדם אחר מקדש אותה. זה פשוט לא הגיוני. למה? כיוון שתופסים קידושי ראובן, הרי היא ברשותו, ואין לה יד לקבל קידושים מאחר. יש פה מחלוקת מאוד משמעותית ועקרונית. הפני יהושע בעצם אומר, ברגע שאישה מקודשת לאיש, זה אומר שהיא מיוחדת לו, יש קשר ייחודי ומיוחד ביניהם, ולכן הקשר הזה לא מאפשר לאנשים אחרים לקדש אותה. בלי קשר לשאלה איזה עונש יש, באיזה חומרה האיסור שלה. זה בכלל לא משנה הרמה האיסורית, כי מה שיוצר כאן את הזיקה המיוחדת, זה הקניין המיוחד הזה שנוצר בין האיש לבין האישה, הקשר המיוחד שנוצר ביניהם. ולכן, ברגע שיש קשר כזה בין האישה לבין ראובן, אז היא לא יכולה לקבל קידושים ממישהו אחר, כי זה לא הגיוני, אשת איש, זו אישה שמיוחדת לאדם מסוים, היא לא יכולה להיות מיוחדת לשני אנשים. והקצות, שזה עדיין יותר מפתיע, חולק על זה, ואומר, עקרונית, אין לי בעיה שאישה תהיה מקודשת לשני אנשים. יש בעיה טכנית, כי כל אשת איש היא באיסור קרת, ולכן קידושים לא תופסים בה. אבל אם יהיה אשת איש שהיא לא באיסור קרת, כמו שפחה חרופה, אז באמת קידושים יתפסו בה. וזה מחלוקת מאוד מעניינת, שבעצם היא קשורה לנקודה שדיברנו עליה. אם אנחנו מבינים שהקשר שנוצר לבין האיש לאישה, עיקרו זה קשר של איחוד, אז ודאי שלא יכול להיות שיהיה דבר שהוא מיוחד לשני דברים. זה מושג איחוד, פירושו שדבר אחד מיוחד לדבר אחר. ולכן לא הגיוני שאישה תהיה מקודשת לשני אנשים. אבל אם אנחנו מדברים על הרמה האיסורית, אז יכול להיות, אם אין כאן בעיה של איסור חל על איסור, כי האיסור השני יותר חמור,
או מוסיף או כולל או לא משנה, אז אפשר להכיל שני איסורים על דבר אחד. בצורה קצת יותר בהירה, מביא את הדברים גם רב אלחנן וסרמן בקובץ ביאורים על מסכת גיטין, ואז הוא מדבר על מצב שאינה קנויה לבעל, ומכל מקום אסורה משום אשת איש. זאת אומרת, זה מקרה קצת הפוך. והוא מביא את הפני יהושע, אם איסור אשת איש תלוי כל שעה במה שהיא קנויה לבעל, ומה שניתרת בגט ובמיתת הבעל הוא משום שהגט מבטל קניין הבעל, וממילא היא מותרת משום שאינה קנויה עכשיו ליד שום אדם. עוד עיני אמא כיוון דנאסרה שעה אחת משום אשת איש, ובינה ניתרת אפילו אם מתבטל קניין הבעל מעצמו. אלא דגט מתיר איסור אשת איש מגזרת הכתוב. אז נסביר רגע את הספק של הקובץ שיעורים, שהוא בעצם עוד שלב על אותו עיקרון שבנינו עד עכשיו. העיקרון שבנינו עד עכשיו הוא בעצם לומר, מערכת הנישואים והקשר שבין הבעל לאישה, בתורה היא מורכבת משני דברים, מייחודיות האישה לבעלה, ומהאיסור שנוצר לכל העולם כלפי האישה. אומר קובץ שיעורים, אם זה נכון, אז בוא נבדוק מה קורה כשרוצים לפרק את המערכת הזו. כתוב במשנה בתחילת מסכת קידושין, שהאישה קונה את עצמה, זאת אומרת שהקידושים מתפרקים, על ידי גט או מיתת הבעל. אז אומר קובץ שיעורים, מה קורה כשיש גט ומיתת הבעל? האם הקניין של הבעל מתבטל? זאת אומרת, הבעל כבר לא ויתר על הייחודיות המיוחדת הזאת שנוצרה בינו לבין האישה, ולכן ממילא האישה מותרת לכל העולם. זה האפשרות הראשונה. ואז ההיתר הוא פשוט בגלל שהאישה לא מיוחדת לשום אדם. או שיש כאן איסור שחל על האישה לכל העולם, זה מה שהקידושים יוצרים, את האיסור לעולם. אם אלא כשרוצים להתיר אותו, צריך לעשות מעשה שמבטל את האיסור. המעשה הזה הוא למשל גט, כמו שבהקדש אפשר לפדות אותו. והגט הוא בעצם מתיר את האיסור. שני הצדדים האלה ברורים, או שזה לא היה מספיק ברור? אפשר עוד פעם, בבקשה? בשמחה רבה. כן, אני אחזור על זה עוד פעם, ואנחנו ניתן נפקא מינה שהיא נפקא מינה קצת איזוטרית ונחמדה, אבל היא מבהירה טוב מאוד את הספק. עד עכשיו דיברנו על הקידושין. כשאוסרים את האישה, מה יוצרים? זה מה שהתוספות בקידושין שאל. האם יוצרים קשר מיוחד בין הבעל לבין האישה, קניין מיוחד, וזה מה שגורם את האיסור לכל העולם, או שיוצרים איסור על העולם, וממילא הדבר היחיד שנשאר מותר זה הקשר בין הבעל לבין האישה. אומר הקובץ שיעורים, השאלה הזאת היא משליחה לא רק על הקידושין, אלא גם על הגירושין. מה בעצם המנגנון שמתיר את האישה לעולם? האם מה שאנחנו צריכים לעשות זה לנתק את הקשר בין האישה לבעלה? מיתת הבעל, ברור למה זה קורה, כי אם אין בעל אז היא כבר לא מיוחדת לאף אחד, כמו אם יש אדם שאין לו יורשים ויש לו נכסים והוא הולך מן העולם, אז הנכסים שלו הם הפקר, להבדיל כמובן, אז אותו דבר, כבר אין, האישה לא מיוחדת לאף אחד, כי הבעל לא קיים. והגט גם כן עושה אותו דבר, הגט זה בעצם כמו, שוב פעם, להבדיל, כמו גט שחרור של עבד או משהו כזה, הוא מנתק את המערכת יחסים שיש בין הבעל לבין האישה. זה אפשרות אחת, ואז הקניין מתבטל, ומילא היתר לעולמך. האפשרות השנייה שאומר קובץ שיעורים זה לא. אם אנחנו מבינים שהקידושים יוצרים איסור לעולם, אז מה שאנחנו צריכים להתיר זה איסור לעולם. איך אנחנו מתירים אותו? כמו שיש מעשה הלכתי שיוצר אותו, ככה יש מעשה הלכתי שמתיר אותו. שזה או גט, שם זה מאוד ברור, גט הוא חפץ הלכתי שיכול להתיר את האיסור, או מיתת הבעל, גם מיתת הבעל יכולה להתיר את האיסור. איזה נפקמינה מעניינת מציגה את זה בצורה מאוד מאוד טובה? זו נפקמינה שהיא בדרך כלל לא כל כך למעשה. תרומת הדשן בפסקים וכתבים, בחלק השני של תרומת הדשן בסימן קוף ב', דן בשאלה מעניינת. אשת אליהו הנביא, או אשת רבי יהושע בן לוי, שהמכנה המשותף של שניהם, ששניהם לא נפטרו כדרך כל האדם. אליהו הנביא, כידוע, עלה בסערה השמיימה. רבי יהושע בן לוי, הגמרא מספרת עליו, שהוא עלה עם השטן לגן עדן, ושם הוא ברח לשטן לתוך גן עדן, ולא הסכים לרדת למטה, והקדוש ברוך הוא הסכים עמו. בקיצור, שניהם, הם לא מתו, הם נסתלקו מן העולם בלי למות. אז
מה הדין של האישה שלהם? האם היא מותרת לעולם או לא? אז תרומת הדשן אומר שהשאלה הזאת היא שאלה מצחיקה. כן? ככה הוא אומר. תמאה ניתובה, למה טרחת לשאול שאלה כזאת? זו שאלה מצחיקה, לא בגלל שהיא לא רלוונטית, אלא הוא מביא את הגמרא שמדברת על אשתו של לוט, האם היא מטמאת, קצת קשור לפרשיות השבוע שלנו, והוא אומר ככה, אף על פי שוודאי אשתו של לוט מתה, אלא שנהפכה לגוף אחר, בן השונמית, זו עוד שאלה, האם הוא מטמא, בן השונמית שחזר לתחייה, האם הוא מטמא בטומאת מת, כשהוא היה מת, הוא היה מת אלא חזר ויחי, אף על פי כן אמר שאין מטמאים, אך חינם יש לומר, אשת רעהו אסורה, ולא אשת מלאך, שכולן רוחני ולא גופני. קיצור, רומת תרומת הדשן זו שאלה מצחיקה, אליהו הנביא ורבי יהושע בן לוי, גם אם הם לא מתו, הם לא קיימים בצורה הטבעית והרגילה של כל אדם, אז זה כמו מלאכים, כמו משהו שכולו רוחני ולא גופני, דברים כאלה ודאי שהם לא עושים, וברור שהאישה מותרת. לא לכולם זה כל כך ברור. הקובץ שיעורים בחלק ב' סימן כפרט, מביא את הדברים האלה של תרומת הדשן. והוא מקשה עליהם. מגמרה בקידושי. הגמרא בקידושין שואלת, מיתת הבעל מנהלן, מאיפה אנחנו יודעים שמיתת הבעל מתירה את האישה לעולם? זה שהגט מתיר את האישה לעולם, זה כתוב בתורה. וחת עבלה ספר כריתות, ושלחה מביתו והלכה והייתה לאיש אחר. איפה כתוב בתורה שאם הבעל מת האישה מותרת? אז תרומת הזה שנגיד, מה זאת אומרת? אין בעל, אין שום ייחודיות בין האישה לבין בעלה, ברור שהיא תהיה מותרת. אבל הגמרא אומרת, ואף דאשת מת, ודאי לא מקרי אשת רעהו. צריך לומר, דאף דעתה אינה אשת רעהו, מכל מקום, גיוון שנאסרה שעה אחת, אסורה עולמית עד שיתחדש בה דבר המתירה. אם אנחנו מבינים שמה שיוצר את האיסור של אשת איש לעולם, זה איסור, לא הייחודיות לבנה, אז צריך להתיר את האיסור. מה מתיר את האיסור? מיתת הבעל, בשביל זה צריך שהבעל יבצע, יבצע זה מילה קצת חזקה, אבל היא תקרה בו פעולה שמתירה את האישה, הוא צריך למות. רבי יהושע בן לוי הסתלק מן העולם, אז הוא כבר לא פה, אין ייחודיות בין הבעל לבין האישה, אבל הוא גם לא מת, אז הוא לא התיר את האיסור. ואם לא היה פעולה שמתירה את האיסור, שזה פעולת המיתה, אז אומר תרומה הקובץ שיעורים, איסור שהיה בה, להיכן הלך? מה קרה לאיסור? איך הוא נעלם? צריך שמשהו יתיר אותו. וגם כאן אנחנו רואים את שני הפנים, וזה פה הנפקמינה היא, שוב פעם, נפקמינה לא כל כך למעשה, אבל היא מבהירה מאוד יפה את שני הצדדים האלה. אם מה שיוצר את הייחודיות בין האיש לאישה זה הקשר המיוחד ביניהם, ואם אילה כאשר הקשר הזה מתפרק, כל החבילה מתפרקת והאישה מותרת לעולם, אז ברור שאשת אליהו מותרת לעולם, כי גם אם אליהו הנביא לא מת, הוא לא יכול לחיות עם אשתו עכשיו בצורה הרגילה ובדרך כל האדם, ולכן הקשר ניתק. אבל אם חל איזה איסור על העולם, והוא מה שיוצר את כל המערכת הזאת, אז לא קרה פה שום דבר שהתיר את האיסור. ולכן יכול להיות שאיסור עדיין עומד בינו. אז זה ככה, קודם כל ראינו כאן שהדברים האלה משליחים גם על הקידושים, ולא רק על הגירושים. בעצם הדברים האלה מופיעים גם בגמרה שלנו, בהמשך הדף שלנו, בפ"ב עמוד ב', רבי אבא שואל, באי רבי אבא בקידושין אח. מחלוקת הזאת של רבי אליעזר וחכמים, שמופיעה אצלנו במשנה לגבי גיטין, לגבי גירושין, האם היא נכונה גם בקידושין? האם כמו שבגירושין, לפי חכמים, צריך להתיר את האישה לעולם, אבל לפי רבי אליעזר, בטח לפי שיטת רבי יוחנן, מספיק רק לנתק אותה מבעלה, האם המחלוקת הזאת נכונה גם בקידושין? הגמרא מציעה שלא, בסוף היא מגיעה למסקנה, בין לרבי אליעזר, בין לרבנן, באינן ויצאה והייתה. זאת אומרת, יש הלימה וקשר בין הקידושים לבין הנישואים. לפי מה שהסברנו זה מאוד הגיוני. מה שיוצר את המערכת בקידושים הוא מה שצריך להפקיע אותו בגירושים בשביל לפרק את החבילה. אז בעצם השאלה הזאת, מה העיקר של מערכת הנישואים, ראינו שקיימת גם בקידושים וגם בגירושים, וראינו נפקמינה, גם לגבי השאלה אם אישה יכולה תיאורטית להיות מקודשת לשני אנשים או של דבר שבכלל אי אפשר להעלות אותו על הדעת, וגם, שזה ראינו בשפחה חרופה, וגם לגבי השאלה מה קורה בנפקמינה הפוכה, כשהבעל לא נמצא בעולם, אבל
הוא גם לא מת. אז אין איחוד בין הבעל לבין האישה, אבל גם אין את המעשה שמתיר את האישה לעולם. עוד מקור מעניין בהקשר הזה, מדבר על האיסור של אשת איש. הגמרא במסכת מעילה, רגע אחד, בדף י"ח עמוד א', אומרת ככה, הפסוקים באיסור מעילה אומרים, ונפש נפש כי תמעול מעל. אומרת הגמרא, אין מעל אלא שינוי. מעילה זה בעצם שינוי, יש חפץ שהוא מיוחד להקדש, צריך להשתמש בו בשביל בית המקדש, ואדם לוקח את החפץ ומשתמש בחפץ לעצמו, אז הוא משנה את התפקיד של החפץ. וכן הוא אומר, איש איש כי תסתה אשתו ומעלה בו מעל. מקור אחד שאימנו הגמרא לומדת את זה, זה איסור אשת איש. תכף נגיע למקור הזה, מקור נוסף שהגמרא מביאה, ואומר, וימלו באלוהי אבותיהם, ויזנו אחרי הבעלים. פה, הפסוק השני שמדבר על עם ישראל, שבמקום לעבוד את הקדוש ברוך הוא הולכים לעבוד עבודה זרה, זה מקור מאוד מאוד ברור. כי בני ישראל משנים, היה להם עד עכשיו את הקדוש ברוך הוא, שבו הם האמינו, ועכשיו הם משנים והולכים ועובדים עבודה זרה. הפסוק לגבי אשת איש, הוא גם כן מעניין. כשאשת איש אסורה לעולם, אנחנו יכולים לשים את ה... אם חס וחלילה, כן, אדם בעל אשת איש, אנחנו יכולים לשים את הזרקור כאן על שתי בעיות. בעיה אחת היא בעיית האיסור, כמו כל ערווה אחרת, כמו כל הראיות כולם, כמו קרובות משפחה ודברים כאלה, יש כאן ביעה שהיא בעייתית, מצד האיסור שלו. אבל באשת איש, ייתכן שהבעיה זה לא רק כלפי ישמעיה, מצד איסור ויתר, אלא יש כאן גם בעיה מסוימת, נקרא לזה בין אדם לחברו. כי הרי האישה הזאת היא אישה שיש לה קשר מיוחד עם אדם מסוים, ובא מישהו ומשנה את הקשר הזה. ועל זה הגמרא שמה כאן את הדגש. על השינוי, לא על האיסור. עכשיו, הנקודה הזאת בגמרא זה איזשהו דיוק נחמד, אבל מי שפסק את זה ממש למייסה, בתשובה מאוד מפורסמת, זה המעריק. רגע. המעריק בסימן קוף סמך זן. נשאל על אישה אחת שהצליחו לפתות אותה, אדם אחד פיתה אותה, היא הייתה אשת איש, והיא באה ואומרת שהיא לא ידעה שזה אסור. ואשר שאל מעריל באישה שזינתה תחת בעלה ברצון, והיא לא ידעה אם יש איסור בדבר, אם יחשב שוגג. האם אפשר להגיד שאישה הזאת היא עברה בשוגג על האיסור, כי היא לא ידעה, היא לא ידע, היא לא למדה תורה, היא לא ידעה שיש את איסור אסורה לעולם, אז היא עברה בשוגג, מה נפקא מינה אם היא תהיה מותרת לבעלה או לא. כאן סליחה, הוא לא מדבר על מפותה, הוא מדבר על אישה שזינתה ברצון. אישה שזינתה ברצון בעיקרון היא אסורה לבעלה, אסורה לבעל ואסורה לבועל, אבל אם היא היא נאנסה, היא זינתה באונס, היא מותרת. מה קורה? שואל המעריל, אם זה בשוגג, היא לא ידעה שזה אסור. אז עונה לו המעריק, לעניות דעתי נראה, דאין לזו דין שוגגת להתירה לבעל. היא לא נחשבת כשוגגת. למה? כיוון שהיא מתכוונת למעול מעל באישה, ומזנה תחתיו. זאת אומרת, יכול להיות שהאישה לא ידעה שיש בעיה הלכתית בלזנות, כי לא יודע, היא לא הקשיבה לפרשת שבוע. אבל בעיה אנושית, מוסרית, זה בוודאי קיים. זה היא בוודאי מבינה. ולא כתוב בתורה, דעה לא כתיב איש איש כי תסתה אשתו ומעלה מעל באשם. הבעיה באשת איש המזנה זה לא כלפי ישמעיה, זה להשתמע דווקא במכוונת לאיסור. זה היה כלפי ישמעיה, אז אישה יכולה, אתה יכול לדעת, אני, להגיד, אני לא ידעתי, אני שוגגת. אלא, הוא מעלה בו מעל כתיב.
זאת אומרת, מה שכתוב בתורה הוא מעלה בו מעלה. בעיה שאוסרת את אשת איש לבעלה, זה לא האיסור כלפי שמעיה, אלא הפגיעה בקשר המיוחד שביניהם. ואומר כאן בעצם המעריק, בניגוד למה שחשב המעריל ששאל אותו, שהעיקר שיוצר את איסור אשת איש לעולם זה דווקא ייחוד לבעלה, ולכן גם אם היא לא יודעת שיש איסור לעולם, אז היא בגדר מזיד, כי הקשר המיוחד הזה היא יודעת שהוא קיים. אם נבין שהאיסור לעולם הוא איסור עצמאי שעומד בפני עצמו, אז יהיה לזה דיני שוגג ומזיד כמו בכל מקום. ומי שחולק על המעריק זה רב אלחונן וסרמן. הראיה שלו היא מהדף הבא שלנו, מדף פ"ג, אז לא נקרא בדיוק את הראיה אלא רק את המסקנה. מכאן נראה שאיסור אשת איש הוא כאיסור שאר עריות, ולא משום גזל קניינו של חברו. כמו שהוא אומר בדיוק הפוך. הנקודה באיסור אשת איש שאוסרת את האישה לבעלה, זה לא גזל, זה לא זה שהאדם שהיא זינתה איתו לקח משהו לבעלה, פגע בקשר המיוחד שביניהם, אלא מדובר כאן על איסור עצמאי, כמו שאר דיני עריות. שוב פעם אנחנו רואים ששני המושגים האלה הם משפיעים מאוד גם הלכה למעשה, גם בדיני אשת איש שזינתה בשוגג. טוב, יש עוד נפקא מינה שלא ניכנס אליה בהרחבה, סביב הגמרא בסנהדרין ודף נ"ח. האם גירושין זה דבר ששייך בבני נוח? אישות מסוימת יש בבני נוח, הרמב״ם כותב בפרק א' הלכה א' מלכות אישות, שאולי נקרא את הדברים, זה רמב״ם ככה יפה ומשמעותי וחשוב. אז כותב הרמב״ם שלפני מתן תורה היה פוגש, קודם מתן תורה היה אדם פוגע אישה בשוק, אם רצה הוביל לישא אותה מכניסה לביתו ובועלה בינו לבין עצמו ותהיה לו לאישה. כך את הדרכו של עולם. המושג הזה של בעל ואישה כתוב כבר בפרשת בראשית, על כן יעזוב את איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו ויהיו לבשר אחד, זה מושג ששייך גם בבני נוח. אבל פרשת הגירושין, איפה היא כתובה? בפרשת כי תצא. כבר לא נאמר רק לבני נוח, זה נאמר לבני ישראל. אז האם המושג של גירושין שייך בבני נוח או לא? הדבר הזה עולה קצת, יש פה כל מיני מקורות, אני אביא בתמצית את הירושלמי. הירושלמי בקידושין אומר, הרי למדנו גויים אין להם קידושין. מהו שיהיה להם גירושין? גויים הם לא, הקשר בין האיש לאישה לא נוצר על ידי קידושין, אין איסור לעולם. הוא נוצר על ידי הייחודיות, יעזוב איש את אביו ודימו ודבק באשתו. אז האם גירושין שייכים אצלם או לא? אז רבי יהודה בן פזי ורבי חיים בשם רב חונה רובה דה ציפורין, הם אמרו או שאין להם גירושים, או ששניהם מגרשים זה את זה. שתי אפשרויות, או שאין כזה דבר מושג של גירושים, או שיש גירושים, אבל זה הדדי, בניגוד לעם ישראל ששם הבעל מגרש את האישה, ועוד נרחיב בסוגיה הזאת בהמשך על השלכותיה הרבות, אצל בני נוח שניהם יכולים לגרש אחד את השני. רבי יוחנן דה ציפורין, רבי אחר, רבי חנינה בשם רבי שמואל בר נחמן, כישנה שילח עד את השם אלוקי, כיסנה שילח עד את השם אלוקי ישראל, בישראל נתתי גירושים ולא נתתי גירושים, סליחה, באומות העולם. זה היה שנייה פה בירושלמי אומרת שגירושים שייכים רק בישראל. אז גם כאן אפשר להציע ולומר שזה תלוי בשני המימדים האלה של הנישואים. אצל בני נוח ודאי שמה שיוצר את הקשר זה הייחודיות בין הבעל לבין האישה. שאלה עכשיו, מה באים הגירושים להפקיע? אם הם באים להפקיע את הייחודיות הזאת, אז גירושים יהיו שייכים גם בבני נוח. אבל אם הגירושים באים רק להתיר את האיסור לעולם, אז בבני נוח יכול להיות שזה לא יהיה שייך. זה היה ממש על רגל אחת. לסיום, אני רוצה להשתעשע בכמה הצעות מעניינות, שבעצם כמה מקורות מעניינים שמציעים לחלק את שני המרכיבים האלה של הנישואים, ולהגיד שבשלבים מסוימים או במקומות מסוימים, רק חלק מהמרכיבים האלו קיימים. ואנחנו נראה שני מקורות כאלו. מקור ראשון מתייחס לברכת האירוסין. כידוע,
בחתונה, ביצירת הקשר בין איש לאישה בהלכה, יש שני שלבים. השלב הראשון הוא נקרא אירוסים או קידושין, זה בעצם נתינת הטבעת והבעל האישה. בשלב הזה אישה אסורה לכל העולם, אבל עדיין לא לגמרי מותרת לבעלה. השלב השני זה הנישואים, מה שקורה על ידי הקופה, ששם האישה גם נהיית מותרת לבעל. והברכה שאנחנו מברכים על מצוות הקידושים או בשעת הקידושים, ברכה המכירים, אשר אסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות, לנו על ידי חופה וקידושים. הנוסח הברכה הזאת שואלים כל הראשונים, מה זה אסר לנו את הארוסות? מי דאורייתא, ברגע שאדם קידש אישה, היא מותרת לו. אז חלק אומרים שהאיסור, רוב הראשונים מסבירים שהאיסור הוא איסור דרבנן. הברייתא במסכת קלה אומרת שקלה בלא ברכה אסורה לבעלה כנידה, ברכה הכוונה שבע ברכות בעצם הנישואים, אז יש איסור דרבנן. השיטה המקובצת הוא מביא מקור מעניין. והוא כותב ככה, מנכתיב חופה באורייתא, כדי דרשין לקמן מארוסה ולא נשואה, כדי אמרי לה מה היא נשואה, אלא מנשואה ממש, אלא שנכנסה לחופה ולא נבלה, שמע מן ידעקה של מיכס רמסיעה. טוב, נדלג על כל הקטע הזה. אומר, השיטה המקובצת, יש לנו שני שלבים בנישואים, יש קידושים ויש נישואים. החילוק בין שני הדברים האלה מופיע כבר בתורה. ארוסה היא מזנה מיתתה בשריפה, נשואה היא מזנה מיתתה בחנק. למשל, יש הבדל בין שני השלבים האלה. וכיוון דבעה מסירה לחופה. אם האישה, אם עברנו כבר את השלב של הקידושים, אבל עוד לא הייתה החופה, מה המעמד של האישה בשלב הזה? מציע שיטה מקובצת. כיוון דבעה מסירה לחופה, שמה מן דלא כאן יאללה לגמרי, התהליך עוד לא נגמר. אז מה המעמד של האישה בשלב הזה? אילכך אביה לי כי ארוסת אחר לגבי, ואסיר עלי כדין אשת איש. מציע שיטה מקובצת, דברים מדהימים. בשלב הזה שבין האירוסים לבין הנישואים, האישה אסורה לכל העולם, וגם לבעלה, כאילו היא אשת איש. איך זה הגיוני? אשת איש זה אישה שמיוחדת לאדם מסוים. אז לפי מה שהסברנו, הדברים מאוד ברורים. בשלב של האירוסים, מה שחל זה איסור לעולם. קודם כל האישה אסורה לכל העולם. רק אחרי זה, בשלב שני, חל ההיתר המיוחד לבעלה. אנחנו רואים כאן את שני החלקים שדיברנו עליהם, בשני שלבים שונים מבחינת הזמן. מי שגם כן הציע חלוקה כזאת, והזכרנו אותו גם לפני כן, זה רב מוישה פיינשטיין. באיגוד מוישה באבן עזר, חלק א' סימן פי ח', זה חלק שהוא פחות הלכתי. באיגוד מוישה, רב מוישה פיינשטיין יש לו ספר ארוך מאוד ומפולפל מאוד, שנקרא דיברות משה, שזה חידושים ופלפולים על הש"ס, באמת אחד הספרים העמוקים והמפולפלים מפירושי הגמרא. בדרך כלל לא לומדים אותו הרבה בישיבות, כי הוא פשוט מאוד קשה, מאוד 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 ארוך ומסובך. אבל לפעמים רואים מבזקים מזה גם בשו"ת, אז זה אחד מהם. באבן עזר חלק א' סימן פ"ח, זה בעצם חלק עיוני בתוך הסימן. הוא מציע מה שהעלינו כבר מקודם, שצריך לחלק בין לשונות שונים של הקידושים. יש הבדל בין אדם שמקדש אישה בלשון הרי את מקודשת לי, לבין הרי את... ניקח לשון אחרת שעובדת, הרי את מאורסת לי, למשל. יש כל מיני לשונות שאפשר לקדש בהם את האישה, מופיע בגמרא בקידושין בדף A. ומה ההבדל? מציע רב מוישה פיינשטיין, יש גם הבדלים מעשיים, אני לא אכנס אליהם כרגע מפאת קוצר הזמן, יש לנו קמינות למה זה, אבל הוא מציע את ההבדל העקרוני. וטעם החילוק בזה נראה לי. דסברי דלקדש אישה אפשר בשני דרכים. א', בזה שאוסרה כולי אלמה בשבילו, ובזה נעשית מיוחדת רק לו ונקנית לו. הדרך הראשונה, לקדש אישה זה לאסור אותה לכל העולם, ואז ממילא היא מותרת רק לי. ב', האפשרות השנייה, זה בדיוק הפוך, מייחדה לא ממילא נאסרת לכולי אלמה. שני הדרכים שדיברנו עליהם מתחילת השיעור. ובזה, אומר רב מוישה פיינשטיין, חלוק לשון קידושין משאר לשונות. דבלשון קידושין, קידשה בזה שאסרה לכולי אלמה כהקדש בשבילו. קידושין זה כמו הקדש, הוא אוסר אותה לכל העולם. וממילא היא מותרת רק לו. אבל בלשון אירוסין ואיחוד וקניין וכדומה, קידשה בזה שיחדה לו. זאת אומרת, יש הבדל בין הלשונות השונים. אם אני משתמש בלשון אוסרת, אז מה שיחול קודם זה איסור. אם אני משתמש בלשון מייחדת, מה שיחול זה האיחוד.
ולכן יש חילוק לעניין פשטה וקולה. טוב, פשטה וקולה זה כבר סוגיה, לא ניכנס ונרחיב בה, אבל מי שרוצה מוזמן, בקובץ ששלחתי לכם גם כן, התשובה הזאת מופיעה. ופה יש בעצם הצעה לחלק לא בין זמנים שונים, אלא בין לשונות שונים של הקידושין. אז אם נסכם בעצם מה שראינו היום, הנקודה המרכזית, שכמו שאמרנו בהתחלה, היא באמת נקודה יסודית, גם בסדר נשים בכלל, וגם במסכת גיטין בפרט, כי מסכת מדברת על הניתוק של החבילה הזאת, של הקשר שבין האישה לבין בעלה, ראינו שיש פה שני דרכים להסתכל על כל הקשר הזה. דרך אחת זה האיסור שחל העולם, ודרך שנייה זה הייחוד והקשר המיוחד שיש בין הבעל לבין האישה. והצענו שהדברים תלויים גם במחלוקת רבי אליעזר וחכמים, שבעצם כל הדף שלנו נסוב סביבה. לפי חכמים, שני הדברים צריכים לקרות בשביל שהאישה תהיה מגורשת. צריך גם לנתק את הקשר מבעלה וגם להתיר אותה לכל העולם. לפי רבי אליעזר, בשיטת רבי יוחנן, מספיק לנתק אותה מבעלה. ואישה גרושה מאישה לא ייקחו. אפילו לא נתגרשה אלא מאישה. ברגע שביטלנו את האיחוד, גם אם עדיין האישה אסורה לכל העולם, גם אם היא נדרה שהיא לא תנסה עם אף אחד או לא יודע מה, עדיין היא מותרת. כי ניתקנו, היא מגורשת, כי ניתקנו את הקשר בין האישה לבעלה, וזה העיקר. השיטה המעניינת זה שיטתו של רבי אליעזר לפי רבי ינאי. כן, והלכה והייתה לאיש אחר. צריך שתהיה מותרת אפילו לאיש אחד. כאן אפשר ללכת לשני הכיוונים. אפשר להגיד שהמהות של הגירושים זה היתר, הניתוק של האישה מבעלה. אבל ניתוק מהבעל כשהוא לא מתיר אותה לשום אדם אחר זה לא ניתוק אמיתי. כי בסדר, היא אמנם לא מיוחדת לבעלה, אבל היא גם לא מיוחדת, היא לא יכולה להיות מיוחדת לאף אחד אחר, אז עדיין יש משהו שקושר אותה לבעלה. ולכן הוא לא אומר רבי ינאי שצריך שהיא תהיה מותרת לאדם אחד. אבל אפשר גם להציע שבאמת עיקר גירושים זה היתר לעולם. צריך ש... האיסור לעולם יופקע, מספיק שהוא יופקע חלקית, לא צריך שהוא יופקע לחלוטין, בשביל שהאישה תהיה מגורשת. אז שני הצדים האלה ראינו שיש להם השלכות ונפקמינות, גם לגבי קידושין, האם שני אנשים יכולים לקדש, כן, שני אנשים יכולים לקדש אישה אחת, כשהיא לא אסורה בקראת, המחלוקת של הקצות והפני יהושע, גם לעניין אשת אליהו, המחלוקת של תרומת הדשן ומלחונן וסרמן, גם לעניין אישה שזינתה בשוגג, האם יש כזה מושג שוגג, לגבי אשת איש, והצענו שיכול להיות שיש הבדל בין שלבים שונים של תהליך הנישואים, בין האירוסים לבין הנישואים, או בין לשונות שונים של הקידושים. אז זה בעצם הפתיחה לפרק 9, בעזרת השם, שבוע הבא נלמד את דף פי ג', דף שמבחינת פשט הגמרא הוא קצת מסובך, צריך להחזיק בו ראש. הנושא שנתעסק בו הוא דווקא נושא פחות מרכזי בדף, אבל הוא כן מרכזי במסכת גיטין, וזה הנושא של פריטות, הוא מופיע בסוף הדף, בדברי רבי אלעזר בן עזריה, בסוף פי ג' עמוד ב', בשליש האחרון. נדבר על הנושא הזה של פריטות, נבין מה זה בדיוק המושג הזה, אז בזה בעזרת השם נרחיב בשבוע הבא, נשתדל לשלוח מקורות, או היום בערב או מחר בבוקר. יישר כוח גדול, ושוב פעם, באמת שמחה גדולה לחזור לפורום הזה, ו... ללמוד ביחד, ממש רואה מרבה נחת רוח, ברוך השם שזיכנו, אז יישר כוח גדול לכולם, תודה.